על כל מיני אנשים שצריכים להביא קורבנות של עולת העוף וחטאת העוף. אז אנחנו מתחילים, חטאת העוף הייתה נעשית על קרן דרומית מערבית. איפה זה קרן דרומית מערבית? איפה שיש את השיטים. נכון, פה זאת הקרן הזאת. בא ממול זה קצת רחוק מכאן, אבל זאת הקרן. כל החלק הזה פה נקרא קרן, אבל באיזה מקום? איפה נמצא שהוא זורק? אז שום דבר, אבל איפה, מה? איפה נמצא שהוא זורק? אז אין פה זריקת דם, יש פה עניין, עוד נגמור את המשנה, אלא זה המקומה. אבל הקרן שעליה מדובר כרגע היא פה. קודם כל, זה הקרן דרומית מערבית בכל מקום מתקשרה, זה המקומה, שלושה דברים הייתה, אותה הקרן משמשת מלמטה, שלושה מלמעלה. מלמטה, חטאת העוף. יש את חוט הסקרה שמפריד הדמים. הדמים. אז מלמטה, שלושה דברים הייתה, קרן משמשת מלמטה, או שלושה מלמעלה, מלמטה. חטאת העוף והגשות של מנחות, הוא שירי אדם, נכון, זה מה שאמרנו שיקרים, אתם ראיתם שם את הצינור הזה שדיברנו על צינור קודם, נכון? מלמעלה, ניסוך המים, פה יש פה שני חורים, מי שרוצה להסתכל אחר כך, מלמעלה ניסוך המים ביין, ועולת העוף כשהיא רבה במזרח. מה זה שעולת העוף כשהיא רבה במזרח? יש לנו אמרנו שעולת העוף כשהיא נעשית בקרן הזאת, אבל שאין ברירה, מה שהיא רבה במזרח, אז הכירים כמעט כל הזמן, כי אמרנו שמה כל הקורבנות סביב המזבח, כל הזמן הייתה פעילות. זה לא שהקורבן, בנם העולה, המזבח היה לבד. כל הזמן הייתה פה פעילות. וכדי שכהן לא יפגע בכהן ולא ישפוך את הדם, היה חייב להיות סדר, זה חלק מהדברים שצריך לתרגל איך מכניסים פה 15,000 נגיד. איפה זה המזרח כאן? המזרח, פה. זה דרום, זה הכבש דרום, זה הפתח כביכול של האחד. אז זה לגבי חטאת העוף. עולת העוף כיצד הייתה נעשית, עליו הכבש, זה הכבש שאופן על הסובב, זה נקרא סובב החלק הזה, שזה מהר. בא לו לקרן דרומית מזרחית, זאת הקרן הזאת, כן, הקרן פה בצד הזה, זה אמרנו שזה דרום, מזרח, יש פה כבש, הנה אתה לא רואה, אבל הכבש פה נמצא. גם אחד הדברים הכי מסובכים גם כן להבין את העניין של הכבשים, כי פה מי שמצייר אותם כולל תפארת ישראל, זה לא מדויק, גם מי שמצייר את העניין של מליקה, בכלל אנחנו, אני לא יודע מה נספיק היום, כי זה ממש לימוד של הררי הררים של לימוד שאי אפשר להספיק אותו, אני אפילו לא נוגע בכלום, אני רוצה, תבינו, זה דבר שהוא גם כן מכוסה. ועוד פעם, הכי חשוב, שבלי לגדל ובלי לגוב מפרקצה מה שאני אבצע, לעולם לא אפשר להבין את הדברים האלה. אז עוד פעם, עולת העוף קצת לנסות עליו הכבש שאופנה לסובב, בא לו לקרן דרומית מזרחית, היה מולק את ראשה ממול עורפה, מה זה מול עורפה, מול העורך, נתך ניגע בזה. עורף זה פעם. הוא מביא, מה? עורף זה פעם, מול עורף. אז כשאני אומר, מול העורף זה סוגיה בפני עצמה, גמרא לא פשוט, אבל אחד הדברים ששאלתם לי קודם, מישהו פה שאל מאיפה הצבע השחור של נמצא על התור הצווארון. בואו תראה את זה כאן, את תור הצווארון, אתם רואים את השחור ששלב? השחור ששלב בצוואר מאחור, למה נקרא תור הצווארון? הקדוש ברוך הוא עשה נס, מה עשה נס? בכל התורים, כל הצלצלות, יש הבדל בין הראש לבין הגוף. השחור הזה, זה בדיוק המקום האחרון שנמצא במה שנקרא מול העורף. המקום האחרון שמותר למליקה, הקדוש ברוך הוא סימן אותו. מה המקום העליון? עוד מעט אנחנו נראה אותו. בסדר? אז הכי קל לשחוט אותו. מה? אז הכי קל לשחוט אותו? זה המקום ש... השחור? השחור זה עד שם. עד שם. אז היה מולק את ראשה ממול עורפה ומפיל, הוא ממצא דמה על קיר המזבח, עוד מעט אנחנו נראה, נטל את הראש, הוא צריך להפריד את הראש מהגוף, הקיא בית מליקתו למזבח וספגו במלח, איפה המלח שבינו? הבאתי לפה מלח, אני לא יודע איך הוא נעלם בי. יש כפי אדם, נכון? מה? כן, יש לי כל גם, יש לכם שקדים. במים. בחיה ובעוף. למה אמרנו שיש הבדל בין חיה לבין עוף? כי אותם החיה שונה מאשר הבהמה. המהות שלה שונה מבחינת המקום שלה איפה? של החיה והבהמה, מה ההבדל בין חיה? הבהמה יותר חומרית? יותר חומרית, יותר בהמית, נכון? הוא יותר בטבע, הוא יותר רץ, הוא פחות כבד, הוא יותר... ויש הרוח יותר מהותי בתוכו. זה החיה. מה? החיה. עולת העוף קצת לנסות עליו בקרש, אופנה לסובב, אופנה לו בקרן דרומית מזרחית, המולק את ראשה מול עורפה מבדיל, הוא מצא דמה על קיר המזבח, נטל את הראש, הקיף את מקטו מעל המזבח, וספגו במלח, וזרקו על גבי אישים, בא לו לגוף, הסיר את המורה ואת הנוצה ואת בני המאיים, הוציאה ושיחן וקדשן, שיסה ולהביא לנזיר כלי. מה הכוונה? יש פה שני סיבובים בעולה ושונה מאשר חטאת. בעולה הוא צריך לבצע פה בקרן הזאת את המליקה, בקרן הזאת, הדרומית המזרחית, הוא צריך להפריד פה את הראש, לעשות סיבוב. כל זה לרוחב כזה קטן, לכן כהן חייב אותי עם שיווי משקל, כהן שלא מתאמן, בשיווי משקל הוא לא יכול ללכת על הדבר הזה, פה כאן ככה, חופשי חופשי לו... על איזה רוחב כהן? הרוחב על ידי חצי אמה, אבל... חצי אמה? כן, כן. 25 סנטימטר. כן, כי יש לו רוחב של... לא, לא, זה יותר גדול, אבל הרוחב של בן אדם עצמו, הרגליים שלו, הוא לא הולך ככה.
הוא הולך למקום שהוא משהו משצר. שם. אז הוא צריך תרגל המון המון שומעי משקל, כי הכתפיים שלו רחבות מרחיקות אותו מהקיר, מהקיר של המזבח, או שהולך עם כלי, או שהולך עם, עם ה... כמו שאמרנו כאן, עם האיבר, והסוס רואה ויבוא ויפול על הרצפה. אז הוא חייב... הסובב לחצי ימה? הסובב זה יותר, אבל העניין הוא שההילוך, הרגל עצמו של הכהן, הכהן השם הוא הולך, הוא לא הולך בכל הרוחב, הוא הולך במקום מאוד מאוד צר, כי אם הוא הולך יותר ויותר פה הוא יכול ליפול. הוא יכול ליפול מהסובב עצמו למטה, וזה מסוכן, לכן הוא נצמד לפה וכמה שיכול, אבל גם הכתפיים הרחבות, אין הרבה מקום לזוז בסך הכל, זה לא כל הרוחב של הסובב. בסדר? והקיף את זה לקטור מזבח, אז לא נעשה סוף את הסיבוב. יש לו עניין פה של הזריקה של האישים, אמרנו למערכה. את הראש, חוזר לפה, משסע את הראש, ועוד פעם צריך את הסיבוב הזה. מה זה משסע? פותח את עוד מעט, אני אראה לכם את זה, בעזרת השם. וכדי שתבצע עם עשרות, עם אלפי, סליחה, כהנים ליום, זה מאוד מסובך, בגלל שאם מישהו פשוט ילך פה ויעשה רגע תנועה כזאת, הוא יכול להפיל את מודומין את כל השורה מאחוריו. זו שורה של כהנים דבוקה, כל אחד יודע בדיוק מה שהוא עושה, ומאומן, וזה המלאכות הקשות מקדש, לא כל כהן מבצע את זה. וכהן שמבצע את זה צריך שיהיה לו רגישות בציפורן, והוא יודע, תכף נדבר כאן על הוושת, זה אנשים שהציפורן שלהם מסוגלת לחדור מפרקת, וזה נורא קשה לחדור מפרקת, הם צריכים לפרוש את זה, לא כל אחד יכול לעשות את זה כדי לעשות את הלחדור מפרקת. כהן צריך לתרגל את הציפורן שלו, כי אם אני אשים את הציפורן שלי כאן כרגע, היא, מה יקרה לה? תשבר. או תשבר או מה? תתעקם. או תתעקם, כדי שהציפורן הזאת לא תתעכב, לא תדרך, צריך לקחת ילדים הרבה יותר צעירים ממך, ושהם מגיל צעיר עושים שכיבות צמיחה על הציפורן. ואז יש להם פה ציפורן חזקה מאוד, עם השורש לציפורן, מאוד מאוד מתחזק, ואז אין לו בעיה לחדור כל דבר. יש היום אנשים שמתאמנים לזה הרבה הרבה שנים, מסוגלים לחדור עץ עם ציפורן, אגוז קוקוס, עם האצבעות שלו. זה דורש אבל המון המון תרגול, והמון המון מאמץ, אבל בלי זה אין בית מזה.